יפה, תודה שחזרתם אלינו, ואנחנו פה עם עניין של תאומות. כן, תאומות. תאומות, כן. באופן כללי. לא רק תאומות, נכון. גם תאומים. חוויית התאומות היא לא מובנת מאליה למי שלא תאום. אני חושב שזה זר לא יבין זאת, זאת ההגדרה לדבר הזה. כמה מורכביות, כמה התמודדויות, בעיקר כשמדובר בתאומים זהים. השוואה בלתי פוסקת. מי יותר נמוך, מי יותר רזה, מי יותר שמן, מי יותר מצלח. ויש לנו פה מישהי שלקחה את זה ועשתה מזה פרויקט. אז יש לנו פה תאומה אחת. שיצרה את הפרויקט, צלמת בשם ירדן אמבר, ואת יצרת את הפרויקט, אספת זוגות של תאומים זהים, נכון? נכון. צילמת אותם? נכון. ואת בעצמך יש לך אחות תאומה? נכון. שלא באה איתך משום על האולפן. לא, נפרדתי. אתם מתקשרות אבל בטלפתיה? מתקשרות במידמותה. כמה פעמים שמעת השאלה הזאת? כל כך הרבה. גם זה לא השאלה היחידה הזו, האם התחלפתם, אתם מתחלפות בדברים, כאילו מלא שאלות כאלה ואחרות. אז בעצם מתוך החוויה שלך יצרת פרויקט אומנותי, ונמצאות איתנו שתי בנות מתוך הפרויקט שהן שתיהן גם תכף נשמע מה את הסיפור שלהן. מעיין והדס לפידות, שלום. שלום. הדס, את מצד שמאל של המסך שלכם, ומעיין מצד ימין. אם המצלמה יכולה להתקרב ולראות עד כמה הן דומות. ועכשיו אנחנו נלך למקום אחר, תתחלפו ביניכם ונראה אם נצליח. לא, אז גם בלבלו אותנו, התלבשו שתיהן בשחור כדי שיהיה לנו עוד מחובר. מה המורכבות בלהיות תאומה? זה כיף רק או גם מסובך? זה בעיקר מסובך בעיניי, אישית. זה נורא למצוא את העצמאות שלך. הזהות האישית. את מדברת על עצמאות, אבל אני קצת מכירה אתכם לפני זה. אתם באתם והייתם אסיסטנטיות שלי בלא מעט סדנאות, ותמיד אתם גם באות ביחד, והלכתם שתיכן ללמוד להיות דיאטניות קליניות. התירוץ שלי שזה אותו דנ"א. זה התירוץ? כן, מעין טוענת שזה פשוט אותו מסלול, הראש רוצה את אותו דבר, אבל אנחנו גם מאוד שונות. במה אתם שונות? רק עכשיו, בשנים האחרונות, התחלנו להשתנות. עד עכשיו הייתם דומות? באופי כן, הרבה יותר מהיום. כן? אני לא מכיר אתכם. מה שונה ביניכם? כי אני לא מצליח... אני צריכה למרכז אותך. חוץ מזה שלך יש איזו צמה קטנה ו... שתיים. פחות כתפיות. מה היה לי קצת יותר מעופפת? קצת צריך לחבר אותה. כאילו לאסוף אחריה. אז את אוספת? היא מפזרת? אין ברירה. עכשיו, כשהייתם ילדות, הלבישו אתכם אותו דבר? בצבעים שונים אבל. בצבעים שונים. ושההורים יוכלו לזהות. מה, היה לנו מדבקות באלבומים. עם חץ, הדס. כדי לדעת מי זו מי. נכון. וואו. ועשיתם כאלה מעשה קונדס בבית הספר? לא. פעם אחת החלפנו... רשום בספר. רשום בספר. מה עשיתם? החלפנו איזה פעם אחת. מה, בני זוג? לא. בן מרקחת נגיד וכדומה. זה נורא נוח האמת. זה מאוד נוח. זאת אומרת, קחי את המרשם, לך אל הרופא ו... למרות שאתמול הייתי בבית מרקחת והיא אמרה לי לרשום אחרי המרשם את השם שלך. ואני חייר שם את השם שלי, כן, שיט. יש לכם, כאילו, כשאתם בזוגיות, כשאתם יוצאים עם... זה לא מפרד שם? האמת שרוב הזוגיות שהיו לנו, רוב הזוגיות שהייתה לנו, זה לא ממש התחבר. דווקא שם יש פחות חיבור. זאת אומרת, נגיד, בבחורים שאתם בוחרות... הם שונים. שונים לגמרי? שונים. אבל יש לנו אותו טעם. אותו טעם. אז הם גם לא מסכימות. חיצוני. חיצוני, אבל בפנימי זה לא אותו דבר. זאת אומרת, יצא שנדלקתם על אותו בחור? ברוך. כן, אבל לא ברמה של רגש, סתם. אז יכולת לצאת איתו ביחד, הוא לא היה שם לזה. פחות בעולם. זה לשכבולות שלא עוברים. אז באמת התגובות שאת מקבלת, מה התגובות שאת מקבלת על הפרויקט הזה? וואו, באמת. דבר שם, תגובות מדהימות. אני בשוק כאילו, אני ממש בשוק מהתגובות, כי זה משהו שמאוד נגע ללבי, כאילו זה נושא שהוא נורא אישי. כי את בעצמך תאומה. כן, כי אני בעצמי תאומה, וגם תמיד הרגשתי ש... תמיד כשרואים תאומים, אז ישר מתחילים במשחק ההשוואתי של מי יותר נמוך, מי יותר חכם, מי יותר... הרגע עשינו את זה, את צודקת. ואני הרגשתי כתאומה שזה באמת לא הדבר שהוא הכי מעניין בתאומים, אלא העובדה שמהרחם הם רגילים לחיות בזוג, ולא כבן אדם יחיד. כתוצאה מכך, כל התפיסת העולם שלך משתנה. נגיד, במה את חושבת תפיסת העולם שלך שונה? ממני, נגיד, שאני לא גדלתי עם תאום. קודם כל יש פה את עשרה עקרונות פסיכולוגיים שבעצם מסבירים את המורכבות של המערכת יחסים בין תאומים, וגם אני מרגישה שאני בעצמי רואה את העולם בתור זוג. אבל תסבירי איך? זה בדברים הכי קטנים. זה אם לה לא הולך ויש לי תקופה מאוד מוצלחת ולה פחות הולך, אז אני מרגישה עדיין לא בתקופה טובה כי לה לא הולך. כאילו מרגישה איזו שותפות גורל כזאת? כן, אני מקשה שותפות גורל, כאילו עצוב לי שעצוב, אין, זה, אני לא יכולה לתאר את זה, כאילו העושר והעצב צריכים ליצור אחד.
אז את אומרת, זה לא כמו אחים רגילים, שכאילו אם אח שלי לא מצליח, אז אני עצוב? ואני לא מדברת ברמת הטלפתיה, אבל כאילו... יש לכם לפעמים מקרה לטלפתיה? לא. לא. יש לבעל... עניינים כאלו, בגדים. של הבגדים, שיצאתם שכן כל אחת מהדירה שלה, והגעתם לפה לפגישות אותו דבר. זה נכון, כך. היא אפילו אקראים בבריקאים. זה לא ייתכן. יש לכם, נגיד, אותו טעם דומה באוכל? באוכל כן, בבגדים וכאלה לא, פחות. זאת אומרת, היא יותר אוהבת שחור עם כתפיות, ואת יותר שחור עם כתפיות יותר גבוהות. הנה, בבקשה, הנה, כן. מה אתה? זאת אומרת, אתם לא מחליפות בגדים ביניכם? היא יותר טוב בוי, בלבוש. רואים, תראי את זה. היום לא, אבל בעיקרון זה. ירדן, רגע, כשפנית... יש מלא שאלות, מה נעשה? כשפנית לזוגות תאומים וביקשת מהם להצטלם יחד, אז הם ישר הסכימו או שהייתה כזה? וואי, זה... האמת שכאילו אם חושבים שלהשיג 10 אנשים זה קשה, אז 10 זוגות תאומים זה בכלל קשה. זה לדבר ולתאם במקביל עם 20 אנשים, לא כל אחד יכול, אבל הצלחתי בסופו של דבר. והשגתי תאומים מדהימים, באמת, אחד-אחד אני מאושרת. אם היית יכולה לבחור, היית בוחרת להיות תאומה או לא? שאלה קשה, מה זה? אני נולדתי לתוך זה. קשה לי להגיד, אני מתה על תאומה שלי, אז קשה לי להגיד כן או לא. אבל אני כן יודעת שזו מערכת יחסים מאוד מורכבת, שחשוב להבין אותה בשביל להבין למה קשה כל כך להיות לבד אחרי זה. שזה מה שאצלי הבנתי. ובעצם מה שאנחנו נולדים עם ההרגשה של נולדנו לבד בעולם, הם לא נולדו לבד לעולם, זה פשוט מהרגע הראשון. כן. מלפני הרגע הראשון אפילו. וואו, מרתק. אפילו בתוך הרחם שהיה לה צפוף והיה לה... כן, היא גמרה לי, היא גמרה לי. היה לה את מי להאשים. תודה ירדן, תודה מאיה, תודה נצטרך לראות אתכם שוב. וואו. בהצלחה יפה, את יוצאת גם ספר של הפרויקט? כן, יוצאתי כרגע 4 יחידות, אבל בהמשך אולי... יאללה, בהצלחה, יש הרבה תורמים שישמחו לקרוא. את יודעת להבדיל ביניהן? ברור. כן? זה היה המטרה הראשית. את לא יודעת? בערך. הבאת? עצמות הקטנות עוזרות, תודה לך. אני מתחדל, הן לא נצחיות. הן לא נצחיות, היא יכולה להחליף בשנייה. טוב. אני יכולה, אבל אתם יכולות לבלבל אותי. יפה, תודה רבה, המשך הצלחה. תודה רבה. תרגישו מה שבא לכם. כל אחד תהיה מה שבא לה. כן. טוב, אנחנו בסיפור הבא. הצלקת שעל פני היפות של מעיין סבג חתואל,